יקרים, היום אני הולך לעשות עוד סרטון שעכשיו הוא יוצא. ששחק אחד כי אני לא אוהב לשחק, אז בוא נשחק את המשחק הבא לראשונה. אז כמה הולכים להרביץ. איזה גרים סתום את הפה. מה קורה כאן? מה קורה כאן? מה קורה כאן? יא פומטם. מה קורה כאן? מה קורה כאן? מה קורה כאן? פומטם. מה קורה כאן? מה קורה כאן? תודה רבה להם. בואו. It's as well where my enemies fail. רגע, עומר, מתן אמר שאני אתקשר אליו. גדי, אתה חופץ, אליהו חופץ. סיימנו את המשחק הראשון.